זה נכון, זה נורא, שרק בחור ישיבה שמקושר, שנמצא בישיבה, שראש הישיבה שלה חזק במיינסטרים החרדי ומחובר לרבנים, רק אם בחור כזה נעצר, אז העולם החרדי יוצא לרחובות. אבל אם עשרות או מאות בחורים שהם מוחלשים, או מישיבות ספרדיות פחות נחשבות, הם נעצרים, אז העולם החרדי נשאר שענן, והפוליטיקאים נשארים בתוך המלונה שלהם. זאת התשובה. אתם יודעים, אם כבר אנחנו מדברים על הפוליטיקאים החרדים, שכן, שיודעים לצאת מתי שנוח להם, השאלה הכי גדולה, אנחנו מנסים להעלות אותם לרדיו. אתה יודע, עם ישראל רוצה להקשיב לגפני ולאחרים, ואף אחד מהם לא מוכן לעלות ולענות על תשובות לא שלי, לשאלות לא שלי, אלא של עם ישראל. כולם רועדים מפחד, אומרים, לא, זה נושא רגיש. אם זה נושא רגיש, איפה אתם נמצאים? למה כל כך הרבה זמן אתם לא יודעים לעבוד? ואתה יודע, הדבר הכי גרוע, ישראל, זה שהבוקר מתכנסים כבר הנציגים של הפוליטיקאים של המפלגות, ולא יודעים להסתדר. ואיך אמרת? במשך חודשים דיברו על הצרת, אבל בגלל המחלוקת, אז ביניכם אתם רבים, לעלות לרדיו אתם מפחדים, בפועל אתם תקעתם את עולם התורה, אז מה אתם עושים עדיין בכנסת? בוא תסביר לי. טוב.